הנושא השני שאני רוצה לדבר עליו, זוהי המלחמה האחרונה של השטן, כפי שהגדירו אותה גדולי הצדיקים. המלחמה הזו יכולה, אם אנחנו ננצח, ואנחנו ננצח. אני מאמין בעם, אני מאמין בכם הצופים. הנושא הזה, אם אנחנו ננצח, וכשאשר אנחנו ננצח, יהיה פה מהפכות אדירות, יהיה פה, בעזרת השם, גאולה, שתבטל פה הרבה דברים קשים. אבל חייבים להצליח פה. הדברים שנשמעים מכל הכיוונים, מה שבכל אופן זורם, המידע שמגיע אליי, הן תקופות לא פשוטות בכלל שלפנינו, אני עוצר את המילים שלי, תקופות בכלל לא פשוטות. הקרב האחרון של השטן, שכרגע נכון לשנייה זו הוא מנצח בו, נכון לשנייה זו, זה נושא הקדושה. כולם יודעים כמה אתרי תינופת יש באינטרנט, אני לא רוצה לתת לאנשים רעיונות, מדובר על 850 אלף אתרים. יכול להיות שאומרים הרבה יותר מזה, אבל 850 אלף ודאי, זה מה שידוע לי, מה ששמעתי. התאוות הניאוף, תאוות הנשים, נמצאות אצל כל אחד, אדם נמצא בזה, שקוע בזה, אדם חושב על זה, אדם בזמן שהוא משועמם עושה דברים שלא צריך לעשות אותם, הוא חוטא עם עצמו לפעמים, הוא חוטא בעיניים שלו ברחובות, הוא חוטא באינטרנט, הוא חוטא במיליון דברים בנושא הזה. אני מדובר פה על לא רק על אנשים חילונים שעליהם אנחנו לא מדברים כרגע, אנחנו מדברים על אנשים דתיים, אנשים חרדים וכל התפאורה הזו. האינטרנט כידוע הרי שחט לנו הרבה אברכי כולל, שחט לנו רבנים, יש אנשים היום שגרים בארצות הברית בלי זקם, בלי כיפה, בלי פאות, עם גויות, בגלל הניאוף שלהם. זו הקרב, זהו הקרב האחרון שלו. זה הקרב המכריע, הוא יודע שמי שינצח פה, ניצח. אם הוא מצליח להגביר את התאומה שלו, אם אנחנו לא נעצור את התאומה הזו, אנחנו בעיה גדולה. איך עוצרים את זה? קודם כל אנחנו עוצרים לדעת שהגאולה תלויה בזה. כמה שאנחנו לקבע עצמנו כל אחת ואחד, להשתנות בחטאים האלה, להבין שהחטאים האלה זה קו אדום. מי שלא יצא למלחמה בפגמי העיניים שלו, מי שלא יצא למלחמה, שימו לב למילים שלי, יצא למלחמה, כי ברולם רוצה מלחמה. ברולם יודע שהתוצאות הוא יקבע. אבל אם אנחנו נצא למלחמה, פה הניצחון, עצם היציאה למלחמה שיש פה. לחסום את האינטרנט שלך, לנתק קשר עם נשים, ללכת עם עיניים יותר למטה, לא לפגום בברית חס ושלום, מלחם הזה בכל הכוח, כתוב בזוהר משפטים נוראים, שלא יזכו לגאולה, אנשים ששקועים בזה לא יזכו לגאולה, אנשים שילחמו יזכו, להילחם אם אתה נלחם או לא, אם את נלחמת או לא, זה רק בור עולם יודע, מה שאנשים עושים בחדרי חדרים, עם הכיפה והזקן, זה רק בור עולם יודע, ומצלם ומקליט ומסריט עם כל הריח שיש, עם כל מה שיש מסביב, הכל מוקלט ומוסרט, וזה מאוד מביך, כמו שתיארו אנשים שהיו בשמיים, שראו להם את הכל בתלת ממד, מאוד מביך. אפשר למחוק את זה. אדם עושה תשובה, מבקש מעומק הלב, מתחיל דרך חדשה. מוחקים, אבל צריך לתקן גם. זה לא רק למחוק את החטא, צריך לתקן את השורש של החטא. צריך לא להגיע לזה עוד פעם. מי שלא יוצא למלחמה בנושאים האלה, הגאולה שלו בסכנה גדולה. והוא מזיק ומחריב לעם היהודי. כל אחד שיש לו כיפה על הראש באיזה גודל כלשהו, או לפחות הוא קצת מבין בדת משהו, יודע שאם הוא לא יתחזק בזה, זה לא משהו שלך אישית, אתה מפריע לעם כולו. זה מזיק לכל העם, אין דבר, כתוב בספרים הקדושים, שעושה חורבנות יותר מפגמי הברית, פגמי העיניים. אנשים אומרים, אז רק הסתכלתי, אז רק חשבתי, לא עשיתי כלום, אתה לא מבין מה שעשית בעיניים שלך. אם היית יודע מה שאתה עושה בעיניים, מה כתוב בזוהר הקדוש, מה אתה יוצר בעיניים שלך, אם היית יודע מה אתה חוטא, מה אתה גורם בסליחו לביטוי שפיכת הזרע, אם אדם יודע מה הוא עושה, הוא היה קובר את הראש באדמה, דופק את הראש בזכוכית. ומצד שני הפוך. אין דבר שמביא את האדם מדרגות רוחניות יותר גבוהות, כמו הצניעות שלך, הקדושה שלך. זה שאנשים מתפללים וקורות תהילים, הולכות לכותל המערבי, זה נפלא, אבל זה הדברים הזוטים. מה שיותר חשוב זה הקדושה שלך, הצניעות שלך, הצניעות שלך. מה שיותר חשוב זה שאתה חוסם את הפלאפון שלך, או שאתה שובר אותו לכל האורחות, או שאתה חוסם אותו ב-200 חסימות. שאתה הולך ואתה נכנס לשירותים, סליחו לי לביטוי, בשלום יוצא בשלום. נכנס לאמבטיה בשלום יוצא בשלום. לא נואף, לא מסתכל, לא חוטא, לא פוגם. נלחם על זה. זה הרבה יותר חשוב ממיליון דברים אחרים שאתה עושה. זה יותר חשוב מהגמרה שאתה לומד, יותר חשוב מצדקות שאתה נותן, יותר חשוב מהכל. הגאולה שלך, אומר הזוהר הקדוש, תלויה בזה. עזוב מה זה, קוראים, מה זה גורם לכל העם היהודי, שיהודי אחד שומר את העיניים שלו, איזה שפע מוריד לעולם. יהודי אחד שומר את הברית שלו, איזה שפע גורם לעולם. כמה אנשים בזכותך עכשיו לא פוגמים בברית. כמה אנשים בזכותך עכשיו שומרים את העיניים. לפני שאתה רוצה להסתכל, לפני שאתה רוצה חס ושלום לחטוא, תחשוב עכשיו, בזכותי עכשיו יהודים ישמרו את הברית. אז אני עכשיו עושה את זה.
עם זה שאני עכשיו אשמור את הברית, אני עכשיו גורם לקירוב הגאולה ברחמים. גאולה שלי. אם אני אזכה או לא אזכה, זה תלוי בנושא הזה. אם את אזכה או לא תזכה, זה תלוי בנושא הזה. אז מי לא ילחם על זה? מי מתכונן להמשיך לזרום ולהגיד, אני רואה סרטונים בזה, ברוך השם, אני מתחזק, אני מפיץ יהדות, אתה מפיץ יהדות, זה מדהים. זה ודאי מדהים. אבל מותק, מי שיפגום בברית, מסכן את הגאולה שלו, זה זוהר, זה בעיה, לכו נסתבך, הסתבכנו עם רב שמעון בר יוחאי. זה לא הרב זיסוץ אומר לכם עכשיו דיבורים, איפה אתה יודע. זה רב שמעון בר יוחאי אומר לך את זה. אתה לא חשוב כמה אתה תהיה צדיק או כזה או אחר, כמה את יראת השמיים שלך, אם אתה תהיה חזק בברית, תהיה חזק בזה, תילחם על זה. אתה זוכה לגאולה ודאי. אתה זוכה לגאולה ודאי. בשמירת הברית זה, כמו שאמרנו, בידיים, בעיניים, במחשבות, ובהפצה. בהפצה, כי הרי קודם כל צריך להתקן את העבר, את מה שעשינו בעבר, מה שאתה מחטא בעבר שלו. וכמו שאמרתי בכל הסרטונים, אין דבר שיכול לתקן יותר מלזכות את הרבים. אדם שמזכה את הרבים, מסתכלו בזוהר הקדוש פרשת תרומה. איזה ביטויים שיש שם. אם אדם יודע מה הוא עושה בזיכוי הרבים, הוא כל היום יושב ורק משתף ומשתף ומשתף ומשתף, וזוכה למתנות אדירות שהזוהר מבטיח לו בפרשת תרומה. איזה דרגות, איזה דברים שאי אפשר לתאר ולשאר. תסתכלו בפרשת תרומה מה שהזוהר מבטיח. דברים שלא מקבלים על מצוות אחרות, כמו מצוות זיכוי הרבים. הדבר הכי חשוב שאתה תקבל, עזוב את השכר בעולם הבא. הדבר הכי חשוב שאתה יודע, אני זוכה לגאולה. דבר שני, אני לא מעכב את הגאולה. אנשים לא סובלים בגלי, אני לא גורם להחטאת הרבים, אני לא גורם עכשיו לצרות, אני לא גורם לדברים נוראים, אני מקרב את הגאולה ברחמים, אני מאלה שעומדים עכשיו מול הסטרא אחרא וכוחותיה שרוצים עכשיו לעשות פה דברים נוראים, נוראים מה שאני שומע, מה שאני יודע, דברים נוראים, אני מאלה שעומדים עכשיו מולם, ובזכותי ובזכות אנשים כמוני, הגאולה תגיע ברחמים, אני אומר לכם אוף פעם, מדובר פה על דברים שקשה להוציא את המילים מהפה, דברים לא פשוטים בכלל, אבל אז הצדיקים עושים את העבודה שלהם, נכון? הצדיקים עושים את הנפש של עם היהודי, אבל הצדיקים לא יכולים לבד. הצדיקים תלויים בכם, בנו. הצדיקים תלויים בעבודת הקודש שלנו. אז נכון שאתה לא הרב הכי גדול, ואת לא הצדיקה הכי גדולה, אבל בנושא הקדושה אתם יכולים לעזור הרבה יותר מאשר רבנים. הרבנים אין להם את הניסיונות האלה, הם לא קשורים לזה. אבל תדעי, אתם עם כל התאוות שלכם, כל היצרים, כשאתם מחליטים עכשיו דף חדש ובכל הכוח לצאת ולהפיץ את המידע הזה בכל העולם, שמי שיתחזק בשמירת הברית ובשמירת העיניים והקדושה יזכה לגאולה, והפוך, אז חס ושלום, אני מסיים. לא מדובר להיות בבסלי, לא מצפים לך שתהיה בבסלי, מצפים לך לצאת למלחמה. לא אומרים לך עכשיו להתלבש כמו רבנית קניבסקי, אבל לשדרג את הלבוש שלך, לא לגרום לבחורים להסתכל עליך, לא לגרום לבחורים ליצור קשר חס שלום, לא לחטוא בחטאים אלה שמחכים את הגאולה. אני מבטיח. יש איכל של מלך המשיח, האיכל הזה, זה יהיה הדבר הכי נפלא שיש בעולם, שם יהיה אברהם יצחק ויעקב, שם משה רבנו, שם יהיו כל קדושי התנ"ך וכל הקדושים בכל הדורות ובהיכל הזה. וגם אנחנו הקטנים נרצה להיכנס לשם. אבל יש כרטיסי כניסה מיוחדים, כמו שאמר רבי אהרן רט, אני מבטיח לכם בשמו, מי שיהיה חזק בקדושת הברית, ייכנס לשם. זה לא משנה גודל הזקן שיהיה לך, אם זקן או לא. אם אתה תהיה חזק בשמירת הברית, ושמירת הברית זה לא רק לא לנעוף בידיים, זה עיניים, זה מחשבות, זה כל הנושאים האלה. אם אתה תהיה חזק בזה, אתה בתוך ההיכל הזה. עם כל התענוגים האינסופיים שעומדים להתקרב לפה. בואו, אחים יקרים, המצב הוא על סף רעידות אדמה, לא פיזיות, אלא רעידות אדמה הרבה יותר שאדמה תירד. המצב לא פשוט בכלל. הגאולה עומדת להתרחש כל רגע בתרחישים שאי אפשר לעצור אותם אחרי זה. אבל אנחנו אנשים הרגילים עם כל התאוות והיצרים שלנו, אם אנחנו ניקח את הסרטון הזה ונפיץ אותו ולא הפצנו עכשיו בכמה קבוצות, תחשוב לאיפה אתה יכול עוד להפיץ את זה. אתה מתקן את החטאים שלך, אתה זוכה לשכר עצום, ואתה ודאי ודאי בעזרת השם יתברך תזכה לגאולה. בהצלחה.